התהליך הרפלקטיבי בעזרת מחשב ומצלמה מורכב ממספר שלבים. צילום התלמידים בעבודתם היומית, בשיעורים, במקומות העבודה ובאינטראקציות חברתיות שונות. אנחנו מנסים כמה שיותר בצורה אובייקטיבית לצלם מצב. הצוות צופה בחומרים שצולמו, מזהה את הקשיים ומגדיר דרכי עבודה עם מנחות הקבוצות מתוך הצוות הרב מקצועי. הווידאו השלם שמצולם לפני כן צריך לעבור עריכה. המורה מתוך היכרות עם התלמידים יודעת לזהות צורך, ואנחנו מתחילים ללבן את הצורך ולמקד אותו בבעיה. התלמידים צופים בחומרים כשהעיקרון המנחה ולתת להם לזהות את הקשיים שלהם בכוחות עצמם. הקומקום לא סגור טוב. נכון? הקומקום לא סגור טוב. לאחר מכן, מגדירה הקבוצה את דרכי הפתרון הרצויים. אז ליאור, מה אתה אומר? מה אתה צריך לשנות לפעם הבאה? הם מעירים הערות בצורה מאוד מכובדת. הוא לא עושה את העבודה. אני מעירה להם גם בצורה יפה, ואני אומרת להם שהם צריכים ללמוד את זה, ולא ישר לצעוק עליהם, להסביר להם את זה. אני מאמינה שהישיבה הזאת במסגרת קבוצת השווים, עם הכיתה, האינטימיות, זה נותן, זה מעצים את הקבוצה בכלל וגם כל פרט באופן אישי. התלמיד מתנסה ביישום התובנות. התהליך מסתיים כאשר התלמיד והקבוצה צופים בשינוי המוטמע ומגיבים אליו. פשוט מדהים לראות את השינוי. כשמצלמים את השינוי, פה מחלקים מדליות. פה יש את ההצלחה. אני חושבת שהכלי הזה העצים גם את המורות. קודם כל הוא מדהים, אבל הוא ממחיש את השינוי שדניאל עשה. הצוות היום מדבר בשפה אחרת. ישנה שפה של הניסוי והיא הפכה להיות שפת בית הספר. וזה יוצר איזשהו שיח חדש. גם אנחנו כאנשי צוות עוברים את התהליך יחד עם התלמידים. שתלמידים התחילו לצלם דברים בבית כתוצאה ממה שהם למדו כאן בבית הספר. כן, כן. תיעוד הוא כמו מראה, הוא מאפשר לך לחזור ולראות מה היה שם באמת, ככל שאפשר. התוצר, פדגוגיה רפלקטיבית מבוססת מולטימדיה, תורגם למודל חינוכי שמאפשר למוסדות נוספים לאמץ אותו ולהטמיעו במערכת שלהם באמצעות תהליכי חניכה והפצה ייחודיים. אחת התובנות היא שהמודל הזה הוא מודל אוניברסלי. הוא לא ייחודי, לא לאוכלוסייה. הוא ייחודי לקבוצת גיל, הוא לא ייחודי לקונטקסט. אפשר לעשות את ההתאמה לכל אוכלוסייה ולכל מקום. כל התהליך הזה של החניכה מבחינת הצוות שלנו הייתה עצמה מאוד משמעותית של צוות. זה נתן בפוש מאוד רציני והתוצאות מדברות בעד עצמן. אני קוראת למנהלי בתי הספר האחרים בהחלט להיכנס לתוך ההרפתקה הזאת. בשורה התחתונה, באמצעות הפדגוגיה הרפלקטיבית שפותחה בבית הספר, הצוות מצליח להביא את התלמידים גם לתפקוד וגם לתובנות שהן הרבה מעבר לתפקוד ולתובנות שהיית מצפה מילדים עם נתוני פתיחה שיש לילדי בית ספר יהודה הלוי. הייתה לנו דוגמה נהדרת שכל פעם שאנחנו חוזרים ומסתכלים על הדוגמה הזאת אנחנו דומעות כולנו. במסגרת משימה שנערכה בין התלמידים, זכה אחד הילדים בפרס מלהיב, שיעור ספורט עם המורה דני. חיים, תלמיד אחר, שרצה גם הוא לזכות בפרס, התקשה לפרגן לתלמיד הזוכה. ברכות, ברכות.
פייר, זה לא פייר. זה לא פייר אבל. לאחר מספר ימים, צפתה הקבוצה בהתנסות שחוותה במסגרת התהליך הרפלקטיבי. טוב, ליאור, כל הכבוד. הוא שואל אלה מה אתה עכשיו אומר לכל. קיבלת את הפרס, זכית. אין דבר עומד בפני הרצון, ללא ספק בניסוי שלנו.